באו לשחק איתכם קצת, תיתנו להם גם כן לבוא. שניים באמצע, go in the middle. הופה, הופה, הופה. It's the coach, don't get the coach. הופ, חתם, יאללה, להיכנס, יופי. עוד אחד. הופ. לא, אתה שתשאיר את התגובות שלו, כי בכל זאת עוד פעם. שלוש שריקות, אבל זה 3 שריקות. Thank you very much. ננסה עוד פעם. שריקה אחת, רק thank you. רק thank you. מחיאות כפיים, מספיק. יאללה, ללחוץ ידיים לכולם, ושלא shake hands. Thank you very much for participating. We really appreciate it. Okay?